היום נסייר במרוקו הקסומה, נראה את מדבר סהרה, את הרי האטלס, אוכלוסייה ברברת שמפוזרת בכל רחבי מרוקו, שווקים תוססים, כפרי בוס, ערי מלכות, וכמובן, לא נפסח על הנקודה היהודית, קהילה שחיה כאן אלפי שנים. ואיך נו? המטבח המרוקאי, נוחת טאג'ין, קוסקוס, בואי תשאר. מספר פרטים על ממלכת מרוקו. גודלה הפיזי פי 30 ממדינת ישראל. חיים בה כ-30 מיליון תושבים, מוסלמים סונים בעלי אוריינטציה מערבית. היום הבאתי לכם את מרוקו על קצה המזלג. בקרו בה.